שלום כולם, כאן נומזרי וברוכים באים לדקת הנר השביעי בספיישל חנוכה. עכשיו אני מת מעייפות, אז אני מקווה לעשות את זה כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהיר. אני מקווה שלא יהיה כל מיני בעיות בגלל שאני עייף. עכשיו היום חבר'ה, אני עושה את הכפתור הכי מיוחד והכי טוב, כפתור שביקשו ממני מהתחלת הספיישל הזה. בואו נחץ על הכפתור. כן, הכפתור שלא עושה שום דבר. כפתור שביקשו ממני לפני הרבה זמן, בפרק הראשון אפילו. כפתור מדהים לדעתי, גאוני. טוב, זה הכל היום, חג שמח לכולם, וביי ביי.